האם תהיתי מי זאת הזמרת הזאת שעלתה להופיע עם לינקין פארק? היא נמצאת איתנו כאן עכשיו באולפן. שלי פלד, שלום לך. שלום, נעים מאוד. נעים מאוד? מה עשית שם על הבמה? וואו. שרתי, הגשמתי את החלום שלי. רגע, את בעצם זמרת, נכון? כן, אני מוזיקאית. אוקיי. ומייק שינודה בשבילי היה... הסולן. כן, אבל בשבילי, בשבילי הוא עדיין לא הסולן שלי. זה בתוכנית. הוא היה מישהו, הוא אומן שאני כל כך מעריכה. האלבום האחרון שלו, פוסט-טראומטיק, נכתב על הסולן של להקת לינקין פארק השני, שנפטר לפני כשנתיים. וגם אני איבדתי חבר טוב שהיה חבר להקה שלי, גיטריסט שלי, שהוא היה רק בן 26. אז כל האלבום שלו כל כך הדהד לי, ומבחינתי ברגע ששמעתי שהוא מגיע לארץ, אני פשוט לקחתי לעצמי כמטרה לפגוש אותו. עכשיו, רגע, אלכס, אני רוצה להגיד לך מה היא עשתה. כן. לפחות ככה שמעתי. את עמדת עם שלט, נכון? נכון. בהופעה. כן. ומה כתוב על השלט? Mike, can I sing Make It Up As I Go With You? ידעתי שזה שיר שהוא עושה דואט עם זמרת, ואמרתי, אוקיי, יאללה, אני פשוט אנסה. ולא דיברת עם אף אחד מההפקה? ניסיתי לפני להגיד שאני אשמח לפגוש אותו, שאני אשמח לשיר איתו, ראיתי שזה לא עובר בצינורות המקובלים. הייתי בשורה הראשונה, אמרתי, אני אנסה. ראיתי שהוא ראה במהלך ההופעה את השלט, לא כל כך התייחס, הוא התחיל לשיר את השיר הזה, ואת כבר התבאסת, בטח. ואני התבאסתי, ודיברתי עם חברה שלי ואמרתי, טוב, זה לא קורה, ושרנו ורקדנו, והוא הסתכל אחר כך ישירות, אחרי הבית הראשון, ישירות עליי בעיניים, כאילו כן ראה את השלט לפני, ותוך שנייה אני מסתכלת עליו ומסמנת לו, I can sing this with you. כאילו ממש ניסיתי להראות לו, אני מוזיקאית, ידעתי שאני אוכל לעשות את זה, כן, לגמרי, למרות כל האהבה שלי אליו. והוא קורא לך? והוא מסתכל על השומר ראש שלו לצד שמאל, מסתכל עליי, קופץ מהבמה, עולה, מחבק אותי מלמעלה, שם את המיקרופון ממש על השפתיים שלי יחד איתו, ומקשיב לי שרה. וזה היה לדעתי הסוג של האודישן שקיבלתי, כי מבחינתי היה גם הגשמת חלום אם הוא היה נותן לי לשיר בקהל וממשיך לדרכו. שזה מה שחשבת שיקרה בשלב הזה. לגמרי, וגם מבחינתי זו הייתה הגשמה מטורפת, החלום הכי מדהים ש... ואז הוא קולט שאת יודעת לשיר. הוא אומר לי, וואו, ככה, עושה לי בואי, עכשיו אני עומדת מול, כמו גדר השער הזאת, שזה כמו קיר, אי אפשר לטפס, אי אפשר לעלות מעל זה. שני שומרים מגיעים, שולפים אותי מהקהל, כולי סימנים כחולים ששווים אגב את החוויה, שולפים אותי מהקהל, מייק מחכה נותן לי יד, והשאר מה שקרה. מה את חושה שם, לעשות את זה עם מישהו שאת מתארת, וכנראה זה עוד הרבה יותר ממה שתיארת, דמות כזאת חשובה בחייך? אני אגיד לך את האמת, זה הרגיש לי בית. קודם כל, הוא נתן לי את התחושה הכי נינוחה בעולם, וגם מבחינתי, אני אוהבת את הבמה, אני 35 שנים כבר מופיעה, אני גם מורה לפיתוח קול. מבחינתי, זה לא היה הלחץ. את לא התרגשת במיוחד, הצלחת לי. אני חושבת שזה שפשוט לא חיבקתי אותו, כאילו באותו רגע, והצלחתי פשוט לשיר, זה הדבר שאני הכי גאה בו, כי אני כל כך אוהבת אותו. טוב, דיברתם אחרי זה גם כן? הספקתם עוד להגיד שם זה נגמר? לא הספקנו עדיין, אבל אני מתכננת. החלום הבא שלי זה מבחינתי להגשים, זה לעשות איזשהו שיתוף פעולה איתו. יש את הסיפור הזה, נכון? יש את הסיפור הזה של כוכב נולד, נכון? לידי גאגה ולידי קופר, ושם יש רומן, גם פוזיציה? חוץ מהרומן. שנינו נשים. אוקיי. אני אשמח לרומן מוזיקלי. אוקיי, בסדר. טוב, שאלי פעלה, זה בהחלט נשמע כמו הגשמת חלום מדהימה, על אף הסימנים הכחולים. Dreams do come true. כן.